שלום וברוכים הבאים להדרכה נוספת במסגרת סדרת מאגרים של הספרייה הלאומית. במפגש של היום אנחנו נעבור על ארבעה מאגרים שונים, שמה שמשותף ביניהם זה העיסוק בספר התנ"ך. אז קודם כל, הערה כללית, אנחנו בהדרכות קודמות, ותוכלו למצוא אותן באתר של הספרייה, כבר עסקנו במאגרים אחרים שעוסקים, שמאפשרים כלים למחקר של הטקסט המקראי, להזכיר למשל את פרויקט השו"ת, את ספריה, על התורה, יש גם מאגרים אחרים, כמו למשל אקורדנס, שעדיין לא עשינו הדרכה במסגרת מאגרים, אבל שעוסקים בהיבטים שונים של ספר התנ"ך. מה שמשותף למאגרים שנעסוק בהם היום זה שעיקר עיסוקם זה בספר התנ"ך, בשונה ממאגרים אחרים שמתעסקים גם בטקסט המקראי, אבל לא רק. ויש גם עוד משותף נוסף שבגדול אפשר להגיד שהמאגרים שאנחנו נראה היום, אנחנו כמובן נעמוד על ההבדלים ביניהם, הם בעיקר מהווים כלים לאו דווקא לציבור החוקר, אלא בעיקר לציבור הלומד, לציבור המלמד, אז מגוון רחב מאוד של כלים. עכשיו כמה הערות. קודם כל, מבחינת המטרה, יש לנו מטרה עיקרית, זה שבסוף המפגש הזה אתם תוכלו מצד אחד לדעת להבחין מה כל אחד מהמאגרים יכול להציע, מהם הצדדים החזקים בעיקר עיסוקיהם, ודבר שני, שיהיה לכם איזה שהם כלים בסיסיים לשימוש בהם. עכשיו, מאחר ואנחנו מתעסקים היום בארבע מאגרים, אני מתנצלת מראש, ייתכן שלא נמצא את כל אפשרויות החיפוש של כל אחד מארבעת המאגרים, אבל אני מאמינה שאתם תקבלו את הכלים כדי שתתחילו מפה ותמשיכו אחרי זה לנסות, להתנסות, לשחק ולראות כמובן, להתעמק באלה שהם הכי רלוונטיים עבורכם. אוקיי, אז אני ברשותכם אשתף את המסך שלי. אוקיי, אז אנחנו נתחיל, ואולי אני אציין שכל המאגרים שאנחנו נעבוד עליהם היום הם מאגרים שיש להם גישה חופשית, כל אחד יכול להיכנס דרך האינטרנט ולעשות שימוש ולנצל את האפשרויות שהם מנגישים לקהל. אוקיי, אנחנו נתחיל במאגר של מקראות גדולות הכתר, זהו פרויקט מטעם אוניברסיטת בר אילן, ואני מתגלגלת למטה כדי להראות לכם את המהדורה הזאת. המאגר הזה בעצם בא להנגיש דיגיטלית את מהדורת הכתר. מהדורת הכתר זו אחת המהדורות החשובות ביותר של מקראות גדולות, שכולל כמה דברים. קודם כל, זה העתקה מכתב יד, החלקים שיש של הכתר הרמצובה. יש גם מקראות גדולות, מגוון רחב של מפרשים, ויש גם את העניין של המסורה. אוקיי, אנחנו המסורה כפי שזה מופיע באתר, בספר, המסורה גדולה, המסורה קטנה, וגם החיבור הנוסף לעניין. אז קודם כל זה כבר בשורה, כי זה אומר שמבחינה דיגיטלית לכל אחד יש גישה למהדורה הזאת, ודבר שני, אנחנו גם נראה שהכלי הדיגיטלי בעצם מאפשר שימוש יותר יעיל או לערוך חיפושים שקשה יותר או שבלתי אפשרי לעשות כשאנחנו עובדים מול המהדורה המודפסת. ויש גם כלים נוספים, אוקיי? אז מה אנחנו רואים פה באתר? אז יש שני חלקים. יש את החלק העליון, שזה עיקר המאגר, אנחנו עוד כמה דקות נעבור עליו, ויש לנו פה למטה
תכנים נוספים. מה שכתוב פה ספרייה זה בעצם חומרים נוספים, בעיקר חומרי קבצים של וורד, יש גם חומר למורים וכל מיני מאמרי מבוא, למי שרלוונטי. המהדורה מקוונת זה מה שאנחנו נראה, וכל היתר זה בעצם מידע כללי אודות למהדורה ולפרויקט. אוקיי, אז כמו שאנחנו רואים פה בצורה מאוד גרפית, המאגר הזה מנגיש לנו ארבעה תחומים. יש לנו את התנ"ך עצמו, וכמו כן, תרגום ארמי, פירושים והמסורה. אנחנו נראה שרוב האפשרויות, למעשה אנחנו מחוברים, אנחנו דרך האזור של התנ"ך נוכל להגיע גם לתרגום ולפירוש ולדברים הנוספים. אז בואו נראה איך זה נכנס. כשאנחנו לוחצים על אחד מהאזורים, אנחנו מקבלים את מגוון האפשרויות. בתנ"ך יש לנו עיון, חיפוש ותיקון קוראים. בואו נתחיל בתיקון קוראים, זה אזור יותר פשוט. אנחנו, כשאנחנו מבקשים את תיקון קוראים, אנחנו מקבלים את הפרק, הוא פותח ברירת המחדל, הוא מתחיל מההתחלה בראשית, אוקיי? אבל אנחנו פה למעלה יכולים לקפוץ. לאיזה ספר בתנ"ך שאנחנו נרצה, לאיזה פרק שאנחנו נרצה, ואנחנו נקבל תצוגה מקבילה של הטקסט המקראי לתיקון קוראים. זה יכול להיות כלי בהחלט שימושי למי שמתכונן לקריאת תורה בבית כנסת, בר מצווה, או לא רק כמובן. ומה שנחמד זה שהוא, ברגע שאני מסמנת מקום, הוא מראה לי בצבע את המקום המקביל בשני הצדדים. אם אני בוחרת גם את תיקון קוראים וגם אם אני בוחרת בתנ"ך, אני תמיד מקבלת את הסימון המקביל, מה שמאוד מקל ומאפשר. עכשיו, בברירת המחדל, בגלל העניין של העניין, אני לא יכולה כעיקרון להתיק טקסט, אם אני בכל זאת רוצה להתיק את הטקסטים, וזה יהיה נכון לכל האזורים השונים של המאגר הזה, אני צריכה לעבור למצב התקה, וברגע שאני עוברת למצב התקה, אני יכולה להתיק ולהדביק, זה יהיה נכון גם לגבי הטקסט המקראי, וגם לגבי תיקון קוראים וכל אזור אחר. אוקיי, אז בואו נחזור לדף הבית. אוקיי, אז אנחנו כבר ראינו את תיקון קוראים. בואו נעבור לאזור עיון. באזור עיון אנחנו קודם כל נקבל את הפרק, או שאנחנו נוכל לבחור פרק אחר. יש לנו כל מיני כלים של תצוגה, אם אנחנו רוצים לראות עם מספר פסוק, בלי מספר פסוק, פסוק פסוק או ברצף, וכמו כן אנחנו יכולים לבקש לראות את הטקסט. ברירת המחדל זה הטקסט עם ניקוד בטעמים, אנחנו יכולים לבקש לראות את הטקסט בלי ניקוד או בלי טעמים, כל אחד לפי בחירתו. ופה אנחנו יכולים לקפוץ, כמו שכבר הראינו, לספר אחר, לפרק אחר. החלק, הכלים הנוספים אנחנו נמצא בהצג. תנ"ך בלבד זה מה שאנחנו רואים כרגע. תיקון קוראים זה מה שראינו לפני כמה דקות, זאת אומרת שאנחנו יכולים גם דרך הקריאה של הטקסט עצמו לתצוגה המקבילה של תיקון קוראים והטקסט. האזור המעניין והשיר ביותר שבעצם מנגיש את כלל המהדורה נמצא בתנ"ך ופירושים. אתם יכולים כבר לראות שבסרגל שנפתח יש לנו חלוקה לפי צבעים לשלושה אזורים. יש לנו את החלק הלבן, שזה בעצם פרשנים. אלה כל הפרשנים שאנחנו נמצא במהדורה של הכתר, ואנחנו יכולים לבחור במאגר הזה רק פרשן אחד. אז למשל, פתחתי רש"י, אנחנו נמצא תמיד פה למעלה ציון של מה אנחנו רואים, אז אנחנו רואים יש לנו כרגע תצוגה של התנ"ך עם פירוש רש"י. מה שמסומן בכחול זה אומר שזה פסוקים שיש להם
פרשנות של אותו פרשן, וברגע שאני לוחצת, אז אני מקבלת, אני צריכה להתגלגל, אם זה לא מופיע כבר באותו מסך, אבל יהיה מסומן בצבע, ככה שאני אוכל להתמצות בקלות בהקבלה בין הטקסט המקראיים לפרשנות שביקשתי. עכשיו, כשאני לוחצת על כל אחד מהאזורים, כל אחד מהפסוקים, זה גם נפתח לי חלון נפרד עם הפרשנים הנוספים שיש להם פירוש לאותו פסוק. ואני יכולה לבקש לעבור, למשל נעבור עכשיו לרמב"ן, ושוב, אני כבר לא רואה את רש"י, עכשיו אני רואה רמב"ן, וככה אני יכולה לקפוץ מ... פרשן אחד למשנהו, אבל כשיש לי תצוגה רק של המקור בפרשן אחד. אוקיי, בואו נחזור לתנך ובפירוש. אז כל האזור הלבן זה פרשני. האזור הירוק, וזה בהחלט משהו שהוא ייחודי למאגר הזה, אני עוד לא מכירה עוד מאגר שמנגיש את הנושא של המסורה, ואתם יכולים לראות פה שיש שלושה חיבורים. יש את המסורה הגדולה, את המסורה הקטנה, ואין המסורה. המסורה הגדולה והמסורה הקטנה, אנחנו עוד מעט נראה את זה בצילום של הכתב יד, זה בעצם תוספת של המסורה שהיה בכתב היד, שיש בכתבי היד, ואין המסורה זה חיבור מודרני שגם בא להנגיש את הנושא של המסורה. אז פה אנחנו, זה עובד באותה שיטה שאנחנו בוחרים אחד ואנחנו יכולים לראות את ההקבלה. של כל אחד, אוקיי? אם אנחנו יכולים לעבור לעין המסורה, ושוב אנחנו נראה את המקבלה בצבעים. אוקיי, האזור השלישי זה תרגום, ואנחנו במאגר הזה, אנחנו נמצא את תרגום אונקלוס לספרי התורה, ותרגום יונתן לספרים האחרים של התנך, ועובד באותה שיטה, שאנחנו מקבלים את המקבלה ברמה של הפסוק. אני מדגישה ברמה של הפסוק, אני כבר מקדימה את המאוחר, כי עוד מעט אנחנו נראה מאגר אחר, בית הספר שיש הגבלה של מילה, אז תזכרו את זה לעוד כמה דקות. אוקיי, אחרי שכבר הבנו תנ"ך ופירושים, יש אזור אחרון, שזה תנ"ך ועזרים נוספים. יש אזור של מפות, שאני לא רוצה כרגע להתעכב, כי הוא פחות מפותח מהאזור של המפות של הרצוג, אז אם אתם רוצים לעבוד, לנצל את הכלים של מפות, אני ממליצה מלכתחילה ללכת להרצוג, עוד כמה דקות אנחנו גם נראה את האפשרויות האלה. ויש פה קישורים לתמונות, קישורים לוויקיפדיה, זה עזרים חלקיים, קטנים. מה שמאוד מעניין באזור הזה, זה הצילום של כתב היד. קודם כל אנחנו כרגע בספר בראשית, ואנחנו נראה שקיבלנו הודעה, עוד לא קיבלנו כתב צילום של כתב היד, למה? כי בכתב יד של כתר ארם צובה יש כמה חסרים, אז פה יש לנו הסבר של על איזה ספרים אין את כתב היד, אז בואו נעבור לספר אחר בתנ"ך. בואו ננסה לרענן לו, הנה, אוקיי. אז כשיש כתב היד לפרק המבוקש, אז אנחנו נקבל את הצילום של הכתב יד, אז דבר ראשון אני מבקשת לעשות זום שתוכלו להתרשם מאיכות הסריקה, וזה נורא, זה מרשים, זה כתב היד החשוב ביותר שיש, בתוך לחיצה אנחנו יכולים ממש לצפות בתמונה איכותית של כתב היד. מה שאתם רואים פה למעלה והטובים ביד, זה מה שנקרא המסורה שדיברנו כבר מקודם.
וככה אפשר בהחלט להגיע ולצפות, לראות במקביל את הטקסט שהודפס לבין כתב היד המקורי. אוקיי, בואו נחזור לדף הבית. אז אנחנו עברנו על אזור עיון ואזור תיקון קוראים, חסר לנו לעבור על חיפוש. אזור החיפוש, כמו שהשם אומר, מאפשר לנו לעשות חיפוש בתוך הטקסט. כרגע אנחנו עושים חיפוש בתוך התנ"ך, אוקיי? ואני כן אציין שהוא לא הכלי המפותח ביותר מבין כל מאגרים של חיפוש טקסטואלי. לדוגמה, פרויקט השו"ת שכבר עברנו עליו בעבר, יש לו אפשרויות נוספות שפה אין, אבל יש כמה דברים נכבדים שאני רוצה בכל זאת להצביע עליהם. אז החיפוש, שזה באמת, אם נזכר בפרויקט השו"ת, זה מזכיר החיפוש הטבלאי, שאנחנו יכולים לבחור מספר מילים, או זה, או זה, או זה, או זה, ובנוסף עוד שתי מילים שיהיו בנוסף, אנחנו יכולים לקבוע את המרחקים בין המילים המבוקשות. אבל מבחינת אפשרויות חיפוש, יש מאגרים אחרים, דברים נוספים, אבל פה יש כמה דברים, שני דברים, שלושה דברים נחמדים שאני רוצה לראות. קודם כל, יש לנו פה אפשרות לחפש בשורש. בפרויקט השו"ת יש גם אפשרות לחפש בשורש, אבל לא בגרסה החינמית, רק בכונן. בעוד פה, אפשר לחפש בתנ"ך, עוד פעם, בפרויקט השו"ת מחפשים לא רק בתנ"ך, אלא בספרייה שלמה, אבל פה ניתן לחפש לפי שורש, נגיד, חטא למד מם, אני מבקשת שורש, אני הולכת לחיפוש, ביצוע חיפוש, אוקיי, וקיבלתי את כל התוצאות של השורש חלום. אוקיי, יש אפשרות נוספת, חביבה, שזה לחפש מילה בראש הפסוק. קודם כל נמחוק את המילה. אני רוצה לדעת איפה בתנ"ך יש פסוק שהמילה הראשונה תהיה כזאת, אני מחפשת, והנה, אני מקבלת את התוצאות לא מתי שיש את המילה, אלא מתי שפסוק מתחיל במילה המבוקשת. עכשיו, בואו נמחוק בבקשה, בסדר. יש את השאילתה, הכוונה, באיזה ספרים בתנ״ך המאגר יחפש, אוקיי? אם לא בוחרים כלום, אז הוא בוחר את כל התנ״ך. ואפשר גם לבקש ברמה של כל התורה או כל הנביאים, או ברמה של ספר ספציפי. מה שרציתי להראות לכם זה עוד אפשרות נחמדה שיש פה. ברירת המחדל זה לקבל תוצאות שהמילה מופיעה פעם אחת בפסוק. אבל אנחנו יכולים להגדיר שאנחנו רוצים לעשות חיפוש שהמילה מופיעה יותר מפעם אחת. אז בואו נחפש פסוקים שיש להם לפחות פעמיים את המילה צדק. אני צריכה לעבור לאזור חיפוש, לבצע חיפוש. והנה, קיבלתי כמה פסוקים שהמילה צדק מופיעה יותר מפעם אחת. בואו נחזור לדף הבית. אז כמו שראינו, דרך התנ"ך אנחנו יכולים להגיע גם לפירושים ולתיקום. הדברים הנוספים שכן כדאי להגיע מהאזור של כל אחד מהתחומים, זה העניין של חיפוש, וזה גם עניין מאוד ייחודי, כי אנחנו למשל יכולים לערוך חיפוש בתוך המסורה, שכמו שאמרתי, למיטב ידיעתי זה דבר ייחודי מאוד למאגר הזה, וגם מבחינת הפירושים, אני יכולה, בואו נלך לאזור של השאילתה, יש לי את אותם כלים שראינו קודם, ופה אני יכולה לבקש לחפש, גם להגדיל את איזה ספר או איזה ספרי תנ"ך אני רוצה לחפש, וגם באיזה מבין הפרשנים. אם אני לא מגדירה, אז הוא מחפש בכל הפרשנים, ואני יכולה גם להגדיר פרשנים מסוימים. טוב,
אז עד כאן ההדרכה בנושא מקראות גדולות הכתר. בואו נעבור למאגר הבא שלנו להיום. וזה אתר בייס הספר. כמובן יש לנו פה משחק מילים בייס הספר. וכמה מילים כלליים על המאגר הזה לפני שנראה את האפשרויות שלו. קודם כל, מדובר פה על מאגר שונה במובנים רבים, אני חושבת שבעיקר הוא פונה לקהל שונה, שהמטרה שלו זה, בגדול, יש כמה אפשרויות יותר קטנות, אבל בגדול המטרה של האתר הזה זה לתת כלים סטטיסטיים, מספריים, שיוכלו להיות לכלי שימושי לדרשן, אוקיי? תחומים כמו תחומים של גימטריה או פרשה סתומה ופתוחה, שאולי פחות אנחנו רוצים עיסוק בהם בעולם האקדמיה, אבל שהם בהחלט תחומים שמאוד מאוד מעניינים קהלים אחרים, ויש פה כלי נפלא. מדובר על יוזמה פרטית, חלקים מהאתר הם עדיין בבנייה, כשיש אזורים בבנייה אנחנו נראה באזור הזה שכתוב בטא, אז זה עוד מאגר בתהליך, ובואו נראה מה אנחנו רואים פה. אוקיי, אז קודם כל, שימו לב שיש לנו שלושה אזורים בגדול במאגר הזה, יש לנו את החלק הימני שיגדיר לנו את מה אנחנו מחפשים, שיהיה רלוונטי בהכל, בעיקר לחיפושים הספציפיים, וצריך לשים לב כי הוא לא מתאפס לבד, אז אם אנחנו חיפשנו משהו ועשינו חיפוש חדש, אז לשים לב אם אנחנו רוצים לשנות את ההגדרות, אז זה לא עושה באופן אוטומטי, אז חשוב מאוד לשים לב לזה. יש לנו פה את חלון החיפוש, שכאן נוכל לערוך חיפוש פשוט וחיפוש מתקדם, תכף אנחנו נראה את האפשרויות, ובחלק שכרגע תופס הכי הרבה מקום במסך, זה כלים נוספים, חביבים, אני כבר אומרת לכם מראש שלא יהיה לנו זמן לעבור על כל אחד ואחד מהכלים, אבל אני כן ארצה להציג לפחות חלק מהם. אוקיי, אז בואו נעבור... בואו נתחיל ממשהו מעניין. אולי אחד הדברים המיוחדים של הממשק הזה, שהוא מאפשר חיפוש גם ללא מילת חיפוש, אוקיי? הנה, לא רשמתי שום דבר, אני מבקשת לעשות חיפוש, ואני מקבלת את כל התוצאות. עכשיו, מה זה כל התוצאות? כעיקרון, אם זה היה כל התוצאות, הייתי צריכה לקבל את כל פסוקי התנ״ך. יש מגבלה בממשק של עד 2,000 פסוקים, אוקיי? ולכן בחיפוש אחד אני לא אגיע לכל התוצאות, לצורך ההדגמה אני... בוא נבחר רק ספר אחד. בוא נבחר את ספר במדבר, אוקיי? אז אנחנו רוצים לחפש כל הפסוקים בספר במדבר. תכף אני אגיד לכם למה זה טוב לחפש את כל הפסוקים, אוקיי? אז אנחנו פה יכולים לדעת שקיבלנו כן את כל הפסוקים, כי מספר הפסוקים הוא קטן יותר מ-2,000. ומה שאנחנו מקבלים כרגע זה ככה. יש לנו פה את הפסוק, אוקיי? ויש לנו פה עמודי סטטיסטיקה. זה בעצם, ברירת המחדל בעצם הוא מראה לנו רק את הטקסט המקראי, אבל ברגע שאנחנו פותחים את עמודי הסטטיסטיקה, אנחנו יכולים לבקש שהמערכת תוסיף לנו עוד רמות מידע. למשל, כמה תיבות יש, כמה מילים, כמה אותיות יש בפסוק, הכל זה ברמה של הפסוק. מה הערך הגמטרי של הפסוק, אני לא אעבור לכל אפשרויות, אתם מוזמנים להיכנס ולשחק, נסתפק כרגע בזה. ובואו נבקש לראות את כל התוצאות, כי אחרת הוא יעשה לנו את הסינונים לפי
לפי כל דף ודף, אוקיי? אז יש לנו עכשיו את מגוון הפסוקים, ואני יכולה פה קודם כל לראות את המידע, אבל אני גם יכולה לסדר את המידע לפי כל אחד מהקטגוריות. למשל, אני רוצה לראות בספר במדבר מהו הפסוק עם הכי פחות מילים, אוקיי? אז יש לי פה פסוק עם שלושה מילים. כמובן גם ההפך, אני רוצה לראות את הפסוקים הארוכים ביותר, אז יש פה את הפסוקים עם 30 מילים. וכולי וכולי, ככה אפשר לעשות באמת משחקים רבים עם כל אחד מהקטגוריות, כל אחד לפי העניין, ולעשות מיון, לסדר לפי, לפי מה שרוצים. אוקיי, אז בואו נחזור לחיפוש הרגיל, נסמן שוב את כל ספרי התנ"ך, אוקיי? ונעבור על אפשרויות הקיימות כאן. קודם כל, יש לנו פה משהו שהוא עובד שונה מיתר המאגרים שאני מכיר. במאגרים אחרים, כשאנחנו עושים חיפוש, יש לנו חיפוש מדויק. זאת אומרת, שאנחנו מקבלים את המילה כפי שביקשנו, ויש לנו אחרי זה קטגוריות אחרות, לחפש עם סיומיות או התחלתיות, או לפי שורש, או כל מיני משחקים. פה יש לנו משהו קצת יותר אבסטרקטי, שאנחנו, בלי שאנחנו נגדיר ונבין בדיוק מה הכוונה, אנחנו יכולים לעשות חיפוש מדויק, שחיפוש מדויק זה בעצם מופעים של המילה כפי שכתבנו באופן מדויק, ואנחנו יכולים ככה באופן הדרגתי לזוז. בואו נראה דוגמה. נגיד, עזר, עזר נגד. אוקיי, אני כרגע במדויק מבקשת לחפש, ואין לי תוצאות, כי אין רצף מילים כזה בתנ"ך. אבל אם אני מתקדמת קצת, בואו נראה, אז הנה, קיבלתי 4 תוצאות, אוקיי? ואני רואה עזר כנגדו, פה עזר מנגד, אבל אם אני מתקדמת יותר, אז אני אקבל כמות גדולה יותר של תוצאות עם הגדרות יותר גמישות, אוקיי? וכמובן, כשאנחנו מגיעים למעורפל ביותר, לפעמים יכול להיות שאנחנו נקבל תוצאות שהן לא בדיוק מה שחיפשנו, זרוע וזרוע, עזריה, נגיד, אוקיי? אז, אבל זה נותן לנו איזשהו משחק שעל ידי הזזת ההגדרות האלה, אנחנו יכולים לקבל תוצאות שונות על בסיס של אותם מילים. אוקיי, יש גם אפשרות חיפוש, ברירת המחדל זה אותיות, אוקיי, מילים, אבל אנחנו יכולים גם לערוך חיפוש גם לפי ניקוד וגם לפי טעמי המקרא, שבזה אני גם חושבת שהמאגר הזה הוא ייחודי. בואו נעשה רק דוגמה לפי טעמי המקרא. נגיד אנחנו כותבים אשר, ויש לנו פה את המקלדת שתאפשר לנו להוסיף גם את הניקוד לפי מה שנרצה, וגם את טעמי המקרא. אז בואו למשל נחפש אשר ונראה את התוצאה. אוקיי, אז קיבלנו 113 תוצאות, כאשר במילה אשר יש את טעמי המקרא שאני ביקשתי. רק לצורך הדוגמה, בואו נראה, בואו נעבור שוב לחיפוש. יש לנו 113, אם הייתי מחפשת אשר במדויק ביותר, זאת אומרת רק את המילה אשר, אבל רק אותיות, אז היינו מקבלים יותר, כאילו 2,000 פסוקים, זאת אומרת יותר, כי כשאנחנו רואים את 2,000 אז כבר יודעים שזה יותר, אוקיי? אז אנחנו יכולים לראות את ההבדל, וככה אפשר לחפש גם לפי ניקוד וגם לפי טעמי המקרא, כלי מאוד חביב. כמו כן, יש לנו גם שורש, שזה אופציה שגם הזכרנו מקודם, אני משתמש באותה דוגמה. ויש לנו פה את התוצאות.
אנחנו גם יכולים לשנות את הסדר לפי סדר עולה או סדר יורד, וכמו שכבר הראינו דוגמאות, פה אנחנו יכולים להגדיר ספרים מסוימים בתנ״ך, או לבחור את, את, את המאגר כולו של כל ספרי התנ״ך. אוקיי, יש פה למעלה, פה כתוב מקור, יש לנו תנ״ך ויש לנו תרגום. אוקיי, כשאני מחפשת תרגום, הוא יחפש את המילה כפי שהיא כתובה בתרגום. אוקיי, okay. למשל היה לי פה כתוב שורש, ולכן הוא לא הביא לי תוצאות. צריך מאוד להיזהר, לאפס, תמיד לשנות את ההגדרות, כי אחרת לא נקבל תוצאות. אוקיי, okay. אז אני רואה שכאן בתרגום אני מקבלת את המילה שחיפשתי, וכמו שאמרתי לכם קודם, אנחנו פה, כשיש לנו את הטקסט המקראי ואת התרגום, אנחנו רואים לא רק פסוק-פסוק, כי פה התוצאות זה רק פסוק, אלא גם כשאנחנו עומדים על מילה, אנחנו מקבלים את, את הסימון בצבע בהגדרה בצד השני. עכשיו, כשאני מחפשת בתנ״ך, אז זה... הוא יראה לנו גם אותו דבר, את התרגום במקביל. יש לציין שבמאגר, נכון לעכשיו, יש רק אונקלוס, זאת אומרת שהחיפוש המקביל של תרגום יעבוד רק על התורה. לפי מה שנאמר לי, הם עובדים כדי לנסות להוסיף גם תרגומים ליתר ספרי התנ"ך, נכון לעכשיו זה על התורה. אוקיי, משהו אחד שלא עברנו, וזה החיפוש לפי גמטריה, אוקיי? שימו לב שיש פה שני סוגים של גמטריה, יש את הגמטריה יותר מוכרת הרגילה, יש עוד תוצאות לסוג אחר של גמטריה, אנחנו נעשה דוגמה לפי הרגיל. ומה שעושה כרגע מערכת זה לקחת את המילה, את המילים שאני אכתוב, לעשות את החישוב המתמטי של כמה גמטריה ולהביא לי תוצאות של אותו מספר בתנ״ך. אז כמובן, אם אני מחפשת מילה של המקרא, אברהם, אז אנחנו נקבל בתוצאות גם שיופיע המילה אברהם, וגם כל מילה אחרת שיש לה את אותו ערך גמטריה כמו המילה שחיפשתי. מה שנחמד באזור הזה, שאני יכולה גם להכניס מילים שלא, לאו דווקא מילים מקראיות, למשל, אלפרדו. Okay. אין בכל התנ״ך מילה אלפרדו, אני אומרת באחריות, ובכל זאת יש לי תוצאות אם אני רוצה איזושהי מילה מקראית שמקבילה מבחינת גמטריה לכל מילה אחרת, אז ככה אני אוכל לקבל את התוצאות המבוקשות. אוקיי, אז עד כאן, לא כל האפשרויות, אבל האפשרויות שרציתי להראות לכם מבחינת החיפוש הפשוט. פה אנחנו נעבור לחיפוש מתקדם, ואני כבר אגיד מראש שאנחנו לא נוכל לעבור על כל האפשרויות, אני רק רוצה להראות לכם דברים מסוימים. אוקיי, אז קודם כל אנחנו פה יכולים לעשות חיפוש מתקדם גם לפי ניקוד וגם לפי תמי המקרא. אם קודם הייתי צריכה לכתוב בדיוק באיזה אות יש את, את הניקוד או את התם, פה אני יכולה לעשות שילוב. למשל, עשינו קודם את הדוגמה של אשר. אוקיי? אז אני, אם אני רוצה ספציפית, אז אני יכולה פה להוסיף את הניקוד לכל אות ואות. אתם ראיתם, ככל שכתבתי פה, התאספו פה תוויות. אבל נגיד שאני לא זוכרת בדיוק, או לא יודעת איפה, אני רוצה בכל אזור של המילה אשר, את טעם המקרא הזה, אוקיי? ואז אני מחפשת, מבקשת לחפש, ואז קיבלתי רק, לא כל מקום שיש את המילה אשר, רק את, את המקומות בהם יש את המילה אשר, עם טעם המקרא באחד מהאותיות של אותה מילה. שוב,
פה אפשר לעשות הרבה מאוד משחקים, מוזמנים להתנסות בעצמכם. אוקיי, אני רוצה להראות לכם עוד אזור של של החיפוש המתקדם, בזה מרחקים. סליחה. לא, אני רוצה לענות לכם בהגדרות פסוק. אז פה אפשר לעשות, אם אנחנו אמרנו שהמערכת הזאת יש לה אפשרות להראות לנו סטטיסטיקות ונתונים מתמטיים על, על, על כל ספר התנך, אז פה אנחנו יכולים לבקש בלי מילת חיפוש, אפילו גם עם מילת חיפוש, אבל בלי מילת חיפוש לפי הקטגוריות שאנחנו נרצה. למשל, בואו נראה, אנחנו רוצים לחפש איזשהו פסוק שיש לו, שיהיה לו פחות מ ארבע תוויות, אוקיי? פסוקים שיש להם לא יותר מ ארבע מילים בפסוק, אוקיי? ואני יכולה גם לרדת לשלוש. או או לחלופים, אני רוצה להגדיל, פסוקים שיהיו ארוכים מ 10 מילים. אוקיי? אפשר פה לעשות איזה משחקים שאנחנו רוצים. ואנחנו פה יכולים לבקש, אנחנו רוצים פסוקים שיהיה להם אותיות מסוימות ולא יהיו להם אותיות מסוימות, או ניקוד או טעמים. בואו נעשה דוגמה חמודה. בואו נבחר את כל האותיות שבאלף בית. בואו נראה אם יש פסוק שיביא לנו את כל האותיות, כולל גם אותיות סופיות. Okay, והנה, יש לנו פסוק אחד כזה, שיש לו את כל האותיות, ויש לנו פה את כלל הפרטים. אפשר לעשות הרבה מאוד משחקים פה, אם זה משהו שמעניין אתכם, מוזמנים להיכנס ולהתנסות בדברים. אוקיי, אז עד כאן מבחינת החיפוש המתקדם, יש עוד כמה אפשרויות, חלקם הם בבטא, אולי בהזדמנות אחרת, או אם אתם מעוניינים, כנסו ותשחקו בעצמכם. מבין הכלים שאמרתי לכם, אני רוצה לעבור איתכם על שניים. אחד זה פרשיות התנ"ך. לפני שאני אכנס לפרשיות התנ"ך, אני רוצה לטובת אלה שפחות מכירים, להסביר מה זה פרשה פתוחה ופרשה סתומה. אז הנה פה ספר תורה, אז כמו שאתם יכולים לראות, התמונה קצת מטושטשת, אבל לצורך מה שאני רוצה לראות, זה מספיק טוב. אז יש לנו פה קטעים, ויש לנו פה הפסקה שמתחיל, אחרי הפסקה מתחיל בתחילת הדף, ויש לנו גם הפסקות אחרות שממשיך באותה שורה רק אחרי איזושהי הפסקה. כדאי להזכיר שהחלוקה לפסוקים זה חלוקה נוצרית יותר מאוחרת, וגם המילה פרשיות של פרשת השבוע, בדרך כלל אנחנו חושבים זה חלוקה אחרת, אבל החלוקה לקטעים בתוך הטקסט המקראי, המקור זה החלוקה הזאת שאני רואה, לפעמים יש לנו גם בגרסאות אלקטרוניות, יש פה למשל את הגרסה של מכון ממרי, ואנחנו יכולים לראות את הפי זה פתוחה, את הסמך זה סתומה, שמראה לנו איפה יש את ההפסקות האלה. ועכשיו בחזרה למאגר שלנו, יש, כשאנחנו נכנסים לפרשיות התנ"ך, אז הוא בעצם מראה לנו את החלוקה לפי הפרשיות האלה של פרשיות פתוחות וסתומות. וגם פה אנחנו יכולים, אי אפשר לעשות צפייה של הכל, אבל אם אנחנו מתמקדים בואו נעשה עכשיו ספר בראשית, אוקיי, כל ספר בראשית, אני מבקש לעשות את החיפוש, סליחה. אוקיי, אז יש לנו פה את הספר, ואז אנחנו יכולים גם פה, יש לנו את המספר, כמה פסוקים יש באותה פרשייה, אנחנו יכולים לחלק רק לפי פרשיות סתומות או פתוחות, כמה פסוקים יש, כמה תיבות, וזה במקרה ורוצים לעשות איזשהם משחקים, על בסיס העניין של הפרשיות הסתומות והפתוחות. אוקיי, בואו נחזור.
אוקיי. והדבר האחרון שאני רוצה להראות לכם, זה אזור של בעיניי הוא חביב מאוד, דפדוף התנך. דפדוף התנך זה גם דפדוף בתנך, אבל לא רק. אז כשאנחנו פותחים, אז אנחנו רואים איזשהו קטע בתנך, התחלה מתחיל מבראשית, אנחנו פה יכולים להגדיר אם אנחנו רוצים לעבור לאזור אחר, אבל הפואנטה פה נמצאת פה למטה, שאנחנו יכולים לראות בגרסאות מקבילות דברים שונים. קודם כל יש לנו את התרגום שאמרנו, אוקיי? ואתם יכולים לראות שאני רואה מילה מילה, כלומר אני מקבלת סימון ראשון של הקבלה בתחלת של כל הפסוק, ואחרי זה כשאני עומדת על מילה מסוימת אני רואה את זה במקבלה. עכשיו יש לנו פה סוגים שונים של מקבלות, וזה מודולרי לגמרי, אני יכולה לפתוח את כולם או לפתוח רק אחד או שתיים, איך שרוצים. בואו נפתח, נראה מה עוד יש. יש את כתב סתם, זה מה שראינו אותו קודם, תיקון קוראים, והיתרון, מה שראינו קודם של מאגר הכתר, זה שפה ההקבלה היא מילה מילה, אוקיי? אז מי שמתכונן זה יכול להיות כלי מאוד מאוד נוח ושימושי. יש גם הקבלה עם כתב עברי עתיק, ויש לנו גם את ההקבלה לגמטריה, פה זה מספרים, אוקיי, רק מילה מילה את המספר שלה בגמטריה, וגם את הסוג השני שאמרנו של לא הגמטריה הרגיל אלא השני, וגם מקבל. אז עכשיו אנחנו יכולים לעשות הכל, וכמובן אנחנו יכולים לסגור, נגיד אנחנו רוצים לראות רק את הגמטריות, אוקיי? ואז אנחנו נקבל מילה מילה, ואנחנו נראה בהקבלה כל אחד מהאפשרויות שביקשנו, שזה דבר מאוד נחמד וחביב. והאמת היא שדבר אחרון, אם כבר מדברים על צפייה במקביל, אז אני רוצה להראות לכם, נגיד, שמיים ארץ. Okay, כמובן קיבלתי תוצאות כי זזתי לא במדויק, אם הייתי עושה חיפוש במדויק לא היינו מגיעים לכלום, אבל מה שנחמד זה שכל מילה שאני ביקשתי, אני קיבלתי את הסימון בצבע אחר, ואם אנחנו עושים את החיפוש גם לתרגום, אז אנחנו נראה שגם בתרגום אנחנו נראה את כל מילה שחיפשנו. אני עשיתי פוס, כי לפעמים כשמחפשים רק תנך, זה מופיע, לא מופיע תרגום, אם אני עוברת לתרגום וחוזרת לתנך, אז אני מקבלת את ההגבלה. אז הנה, אני רואה באדום מילה אחת, בכחול מילה אחרת, ומבחינה ויזואלית זה כלי מאוד מאוד נוח לשימוש. טוב, עד כאן בעניין בייס הספר, בואו נעבור למאגר הבא שלנו. ואנחנו נדבר עכשיו על אתר התנך של מכללת הרצוג. ואני אגיד רק מילה כללית משותפת לשני המאגרים הבאים שאנחנו הולכים לראות. יש לנו את מאגר הרצוג ויש לנו את מאגר 929, אנחנו עוד מעט נעבור על שניהם. אבל מה שמשותף בשניהם זה שה... נתח העיקרי של שניהם, ובזה, למרות שכל אחד הוא שונה ומיוחד, זה להנגיש לציבור חומר מעובד, חומר חדש, חיבורים חדשים על ספרי התנך. בעיקר מאמרים שלוגים מזמננו בתצוגות שונות. אז זה משהו שאנחנו נראה שלמרות המאפיינים השונים, זה משהו משותף בין עמוד האתר התנך של הרצוג לבין 929 שאנחנו נראה בעוד כמה דקות. כשאנחנו נכנסים לאתר התנך, לפני כן אני אגיד מילה נוספת. משהו ייחודי באתר של תנך של הרצוג זה שהוא עובד בכמה שפות. כבר ראינו אתרים כמו ספריה בעבר, כמו על התורה שיש להם גם קורא מכובד באנגלית,
ופה יש גם, זה לא בדיוק אותם תכנים מתורגמים, אבל יש גם אתרים שעובדים בצורה דומה, לרוב חלק מהחומרים נוצרים מבחינה מקורית בשפה המקורית, אבל יש חומרים גם באנגלית וגם בספרדית, שזה בהחלט אחד הדברים הייחודיים של האתר הזה. אוקיי. אז אנחנו, כשאנחנו נכנסים לאתר התנך, אז אנחנו, יש לנו קודם כל את התצוגה היותר עיצובית, ויש לנו פה את הלשוניות, אנחנו יכולים להגיע או לפרשת שבוע, או לפרק היומי, או לנושאים אחרים שקשורים לתקופה. אנחנו גם יכולים לקפוץ למקום בתנך, אז בואו נפתח את בראשית, פרק אחד. אוקיי, אז מה אנחנו רואים פה? אז קודם כל, כמובן, אנחנו מקבלים את הטקסט המקראי במרכז, ויש לנו פה כל מיני כלים. עכשיו, הכלים מופיעים מבחינה ויזואלית, כאילו זה אותו דבר, אבל אני רוצה שאתם תיקחו בחשבון שיש לנו פה סוגים שונים של כלים נוספים במקביל לפרק המקראי. קודם כל, אם ניקח את שני הקטגוריות הראשוניות, הם פרשנות קלאסית מוכרת, אוקיי? שזה כולל גם תרגום, שזה תרגומים, זה הכוונה לאונקלוס ותרגום יונתן, ופרשנות קלאסית, אוקיי? שזה מאוד מזכיר דברים שכבר ראינו במאגרים קודם היום וגם במאגרים אחרים. יש לנו פה את האזור של המפות, שזה אזור בפני עצמו, וכמו שכבר אמרתי, לפי דתי, זה אחד הדברים המיוחדים והייחודיים ביותר במאגר הזה, אנחנו נראה את זה בנפרד, אבל שתדעו שאפשר להגיע גם בתוך הפרק עצמו. יש קטגוריה שלישית, שזה חומרים שנכתבו על, שאנחנו בתוך הקטגוריה הזאת יש לנו מאמרים על פרק ראשון של בראשית, שיעורים, שבשיעורים הכוונה היא שיעורים מוקלטים, יכול להיות שיעורי וידאו או שיעורי שמע, שמתוך הסרגל הזה אי אפשר להבחין מה זה שמע ומה זה ויזואלי, אבל נכנסים ואפשר לראות כמובן. וקצרים, שהרעיון הבסיסי של קצרים זה מאמרים קצרים. למרות שבפועל לא תמיד קצרים, ולפעמים במאמרים הם כן קצרים, אוקיי? אז פה הגבול קצת מתשתש, אבל בגדול זה ההפרדה. והקטגוריה האחרונה, שזה בעצם תיוגים, זאת אומרת, אנחנו נגיע לאותם סוגי חומר, לאותם שיעורים או מאמרים, אבל לפי תיוגים של נושאים, ולפי תיוגים של דמויות, אוקיי? אז אם אני אכנס פה עכשיו לדמויות, מן הסתם אני אמצא חומר על אדם הראשון, סליחה, הנה, אדם הראשון, כדמות, ואז אני יכולה לקבל תוצאות לא רק מתוך ספר, לא רק מהפרק הזה, אלא ממאמרים שעוסקים גם בפרקים אחרים, אבל שעוסקים בנושא שביקשנו. אוקיי, בואו, אחרי שכבר הבנו את החלוקות, בואו נראה קצת איך זה עובד. בואו נלך על פרשנים. תרגום זה יותר פשוט, כי יש תרגום אחד. או אונקלוס או יונתן, תלוי בפרקים. אוקיי, כשאני נכנסת לפרשנות, אז אני עומדת בכל פסוק שאני רוצה, ואני, ברירת המחדל זה לקבל את כל הפרשנים, אוקיי? בשונה ממה שראינו קודם, כשיש לנו את החץ הזה, זה אומר שהטקסט הוא ארוך יותר, אני יכולה לבקש לראות אותו ולפתוח. מה שנחמד זה שהוא מאפשר לי פה לפתוח באופן מהיר את הפרשנות על אותו פסוק של אותו פרשן. בכל מקרה, אני כן אגיד שאם המטרה שלכם היא לראות על פסוק מסוים או על טקסט מסוים פרשנים רבים, אני חושבת שהאתר של על התורה שכבר ראינו בעבר, הוא עולה על האתר של הרצוג, אז אם זו המטרה, זו המלצתי. אוקיי. עכשיו, כשאנחנו נכנסים למאמרים,
אוקיי? אז אנחנו צריכים, יש לנו פה רק את ההתחלה, ואנחנו צריכים ללחוץ, ייפתח לנו דף אחר, ואז אנחנו נראה את המאמר. עכשיו, המאמרים לפעמים מופיעים בשלמותם באתר, לפעמים זה קישורים שאפשר להוציא, או מעלונים, או ממקורות אחרים, הכל כמובן אפשר לפתוח, הכל אפשר להוריד, אין פה מגבלה של חומרים. בואו נראה שיעורים. אז גם פה השיעורים, אני מקבלת פה את, את ההתחלה, ואני צריכה לפתוח כדי לראות אם מדובר על, למשל, פה אנחנו רואים שזה חומר שמע, אבל יש כאמור גם שיעורים בווידאו שאפשר לצפות. יש כמות גדולה מאוד של חומרים, אם אתם רוצים לשמוע שיעורים או להעביר או לקבל רעיונות ככה בסוגים השונים, שכבר הספקנו לעבור. אוקיי, בסדר גמור. אז בואו נראה. אוקיי, עכשיו, רק למחיש לכם משהו שאמרתי. כשאני פותחת נושאים, אוקיי, אז בואו נגיד טוב עבור. טוב, בואו נראה צמחונות. אוקיי, אז אנחנו מקבלים פה, הנושא הוא צמחונות, אבל אני, האייקונים יגידו לי איזה סוג חומר יש לנו פה. אז זה האייקון של מאמרים, זה האייקון של שיעורים, שזה יכול להיות שזה מוקלט או וידאו, וכו' וכו'. אוקיי. לפני שנעבור, מבחינת החיפוש, פה הוא כעיקרון מחפש בכל השדות, אז אם אני מחפשת, אם אני רוצה למשל לחפש מאמרים של מחבר ספציפי, יודעת. כותבת משה. זה כנראה לא כל כך עובד, הוא לא רוצה כרגע לבזבז זמן על זה. משהו שזה יהיה רלוונטי, נעשה את הקישור כשנגיע ל-929. 929 בעצם הוא מקדם את העניין של הלימוד של הפרק היומי. מה שעשו פה בהרצוג, ואנחנו פה רואים את ה-929, יש קשרים, זה בעצם הפרויקט, זה מתכתב עם הפרויקט של 929, אז מה שאנחנו מוצאים פה זה לפעמים מאמרים מאוד קצרים או התאמות של מאמרים יותר ארוכים בסגנון של מאמרים מאוד קצרים. בואו נפתח משהו לדוגמה, אוקיי? אז לקריאה המאמר המלא, יש לנו פה תקציר, אבל אפשר גם אחרי זה לראות את המאמר המלא. גם פה יש לנו, אנחנו נמצא פה שיעור שמע על כל אחד מהפרקים הרלוונטיים. אוקיי, אני רוצה עכשיו, אחרי שכבר הבנו את הסוגים השונים, שנעבור לאזור שכמו שאמרתי לכם קודם, לדעתי זה אולי המקורי והחביב ביותר באתר של הרצוג, וזה האזור של המפה. כמו שהראיתי לכם, גם בתוך הפרקים מבין החומרים השונים, לפעמים יש לנו הפניה למפות, אבל אני רוצה להראות לכם ישירות במפות איך זה עובד. אוקיי, אז קודם כל להגיד מילה. מה שעשו הרצוג, וזה דבר נפלא וגאוני, זה לנצל, הם לא המציאו את הגלגל, זה לנצל את התשתית שכבר קיימת בזכות גוגל מפס, ולעשות את ההתאמות הרלוונטיות לטובת הלימוד, לטובת לימוד התנ״ך, עם דגש מטבע דברים מאוד מכוון לעניין הפיזי של המיקומים של המקומות. אז אנחנו רואים כרגע מפה, משום חלוקה, אם אנחנו מתקרבים, אנחנו רואים הרבה מאוד מקומות מסומנים, הכוונה מקומות שמוזכרים בספר התנ״ך, ואתם רואים שיש להם צבעים שונים. אז אני רוצה קודם כל להסביר מה זה צבעים השונים. יש לנו פה סנן לפי תקופה, אוקיי? והחלוקה היא חלוקה לפי התקופות המקראיות,
ויש לנו את ראשית, אבות, מצרים הקטנן, תקופת ההתנחלות, מלוכה ושיבת ציון. עכשיו, כשאני בוחרת תקופה מסוימת, אז אני רואה איזה מקומות מוזכרים עד התקופה הזאת. אוקיי? עכשיו, כל הדברים מתאספים, אוקיי? וכך אנחנו יכולים לראות פה, שסימנתי את כל התקופות, אנחנו רואים ממש את כל המקומות שמוזכרים בתנ"ך. הצבע שיופיע פה זה בעצם התקופה הראשונה שמקום מוזכר בתנ"ך, כי מטבע הדברים יש מקומות שמוזכרים ביותר מתקופה אחת. אוקיי, עכשיו, מה אני מקבלת? בואו נראה דוגמה. אוקיי, יש לנו את בית-אל. אוקיי, אם אני לוחצת על הסימון במפה, אני מקבלת כמה דברים. קודם כל, מידע כללית על המקום, אם יש לו שמות אחרים, באיזה תקופות המקום מוזכר, וכמה מילים על המקום. אם אני מבקשת לקרוא עוד, אז אני מקבלת עוד מידע על המקום, וגם הפניה לחומרים ביבליוגרפיים. אוקיי, יש פה, יכול להיות, תלוי במקום, אבל לפעמים יכול להיות חומר מאוד, מאוד עשיר. יצאתי. אוקיי. בואו נפתח את זה שוב. עכשיו, מה יש לנו פה? זה הדברים המוכרים, אוקיי? שאנחנו כבר עברנו. אם אנחנו רוצים לראות מאמרים שמזכירים, שעוסקים בנושא בית-אל, אם אני רוצה לראות שיעורים, אם אני רוצה לראות קצרים, נושאים ודמויות, אוקיי? כפי שהקטגוריות שכבר מוכרות. מה שחדש פה זה אזכורים. פה יש לנו אפשרות קודם למצוא את המקום במפה, ואחרי זה לראות איפה הוא מוזכר בתנ"ך. אז יש לנו פה את הפסוק, כל אחד מהפסוקים שמוזכר המקום. אם אני לוחצת על הפסוק, אני נפתח לי דף חדש, ובו את הפרק השלם שבו מופיע המקום שביקשתי, ו... הרגע לא רואה את זה, כי קרון אמור להיות בסימון בכחול, אולי פספסתי את המקום, אבל בכל מקרה ככה אפשר לפתוח את, את הפסוק, אז זה מאוד נחמד מי שרוצה לעבוד מההסתכלות הגיאוגרפית. אוקיי, אז אנחנו ראינו שיש אפשרות לעשות סינון לפי תקופות, אנחנו גם יכולים לעשות סינון לפי פרקים, אוקיי? אני רוצה לדעת בספר בראשית איזה מקומות מוזכרים. ככה ברמה של הספר, גם ברמה של הפרק, אני יכולה לראות כל המקומות הפיזיים שמוזכרים, ושוב, ברגע שאני רואה את זה מהמפה, אני יכולה לפתוח ולקבל את המידע כמו שכבר הראיתי לכם. אוקיי, דבר אחרון שאני רוצה להראות לכם, זה כלי של גוגל, שהוא חביב אפשר... לפני כן. קודם כל, זה המפה הבסיסית, אבל אנחנו גם יכולים לקבל מפת לוויין, שבטח מוכר לכם גם מגוגל מפס, ולעשות זום ולהיכנס את כל האפשרויות, וגם מפה עם שטח, בלי שטח, וגם מפה עכשווית, למשל עם כבישים, איפה עוברים הכבישים המודרניים וכו' וכו'. אבל מה שרציתי להראות לכם, דבר אחרון, זה שיש לנו פה את הבחור צ'יפ הזה. אם אנחנו לוקחים אותו ועומדים במקום, במטל, אז אם אנחנו יכולים לטייל במקום ולראות איך זה נראה, זה יכול להיות חביב, וזה גם יכול להיות משמעותי, לפעמים, לא יודעת, לדוגמה, רוצים או להראות איזשהו קרב שמתואר בתנ״ך, ואם אני אעשה את זה גם יכול להביא ערך מוסף לעניין. אז זה הכלי של המפה שמציע לנו הרצוג. כמובן, אתם מוזמנים להיכנס לשחק, יכול להיות מאוד נחמד וחביב. אוקיי, אנחנו מגיעים אחרון אחרון חביב למאגר של 929. אני בכוונה פתחתי בגוגל ולא באתר עצמו, כדי להראות לכם שיש למעשה שני אתרים של 929, הם עצמאים כל אחד מהם, אבל כמובן הם שייכים באיזשהו מקום לאותו פרויקט. אחד זה על הפרק היומי, שזה האתר הגדול, והשני זה אתר של משרד החינוך,
המערכת של ממלכתית קשורה ועובדת על, על התשתית של 929, מה שאנחנו נמצא מבחינת הסגנון אולי זה שונה, זה דומה, אבל מה שאנחנו נמצא מכל אחד מהאתרים זה דברים שונים. אז בואו נראה את 929, קודם כל השם של המאגר זה כמספר הפרקים בתנ"ך, והרעיון המרכזי של הפרויקט הזה זה להנגיש את טקסט התנ"ך לציבור הישראלי. איך לעשות את זה? על ידי עידוד לימוד ועל ידי הנגשה של חומרים ידידותיים שיהיו, שידברו לקהל הרחב. אז הפרויקט הבסיסי זה העניין של לימוד פרק יומי. אז תמיד כשאנחנו ניכנס לתא של 929, ברירת המחדל, המערכת תכניס אותנו לפרק היומי לפי החלוקה לטובת הלימוד היומי של התנ"ך. אנחנו כמובן נוכל לקפוץ לכל מקום אחר בתנ"ך, אבל כשאנחנו נכנסים אנחנו מגיעים לפרק היומי. עכשיו מבחינה גרפית אתם כבר יכולים לראות, זה אתר מאוד דינמי, מאוד גרפי, מאוד חמוד. מבחינת המשתתפים, התורמים תכנים למערכת, הוא שונה, ועל זה לא הזכרנו כשדיברנו על הרצוג. בהרצוג הפרופיל של המרצים או של התורמים מבחינת תכנים הוא יחסית הומוגני. לרוב מדובר על מרצים או רבנים מהציבור של העולם הממלכתי דתי של דתי לאומי. שוב, יכול להיות כמה דברים באמצע, אבל בגדול זה ציבור די הומוגני. בעוד המטרה של 929 זה לתת לאנשים מפרופילים מאוד מאוד שונים לבוא ולדבר ולהיכנס לשיח בעניין התנ"ך. אז בואו אנחנו יכולים ככה לדפדף ולראות, אז יש לנו גם רבנים וגם נשים דתיות וחילוניות ואנשי ציבור, ואנחנו גם, אני לא יודעת אם בפרק הנה, יש לנו את קובי עוז, אנשי אומנות ואנשי פוליטיקה, אז זה באמת מבחינת האנשים שניתן למצוא את דבריהם באתר הזה, זה מאוד מאוד מגוון ברחב. אוקיי, מה יש לנו פה? יש לנו קודם כל את הפרק, עצמו. זה יותר מאשר הרצוג, 929, בעיקר בא להביא חומרים מובדים, חומרים על הפרק, חומרים כתובים או חומרים שיעורים למיניהם. מבחינת הטקסט, מה שהאתר הזה כן מוסיף, זה הביאור של שטיינזלץ לתנ"ך, אוקיי? אז אנחנו, יש לנו פה את הטקסט, ואם אנחנו לוחצים על פסוק, אז אנחנו נקבל את ביור הפסוק לפי המהדורה של שטיינזלץ. אוקיי? זה משהו שאנחנו גם נראה באתר של משרד החינוך. אוקיי, בסדר גמור. אז מה אנחנו רואים? אז קודם כל בדף תמיד יהיה לנו פה שיעורי שמע, ותמיד אני מדברת ברבים, כי פה זה תמיד יותר משיעור אחד, אוקיי? יש לנו מגוון שיעורים על ידי אנשים שונים, פותחים, שומעים במקום. הכל פה יהיה דברים קצרים, אתם רואים הכי ארוך זה 7 דקות, ויש גם של 2 דקות. יש אזורים אחרים, תכף אנחנו נגיד שאפשר גם לצפות בשיעורים יותר ארוכים, אבל בעמוד הבית זה מה שאנחנו נראה. אוקיי, בואו נעבור קצת על הסרגל העליון. יש לנו את הפרק היומי שזה איפה שנכנסנו, תמות פחות מעניין. נושאים בתנ"ך. עכשיו, עוד פעם, זה כל החומרים שגם היינו מגיעים אליהם אם היינו מגיעים לפרק היומי, אבל אם אנחנו רוצים לחפש לפי נושאים, אז אנחנו עוברים לאזור הזה, ויש פה כמה קטגוריות. אוקיי, קודם כל, אם אנחנו מחפשים לפי פרשת שבוע, אם אנחנו מחפשים הנביאים, מעגל השנה, מוסיקה ישראלית, יש פה פרויקט מאוד נחמד שגם ניתן למצוא את זה בדף היוטיוב של המאגר, יצירות ישראליות על פרקים בתנ"ך, אז עושים פה את הקישור. אוקיי, נשים בתנ"ך ועוד נושאים רבים. מה שאני מבקשת שתשימו לב זה על האייקונים, גם פה עובדים עם האייקון, אז שזה
ככה, דף מדובר על מאמר, בגדול פה המאמרים יותר קצרים מאשר בהרצוג, המשולש הזה זה יהיה הפטרות, ויש לנו פה למשל שיעור, שיש לנו פה את האייקון, יש לנו פה מוזיקה, אוקיי? אז זה כבר מראה לנו מה אנחנו נוכל למצוא כשאנחנו ניכנס, בוא ניכנס לאחד מהם לראות איך זה נראה מבפנים, אוקיי? אז יש לנו את הפרשה, ואנחנו יכולים, קריאה ברצף, הכוונה, כל הפריטים שראינו, אז יש לנו פה עוד מאמר, אנחנו יכולים להמשיך, זה גם זה עוד מאמר, עוד מאמר, וככה אפשר לדפדף בסוגים השונים של החומרים שראינו, הנה פה למשל לפעמים יש גם תרגילים או כל מיני חומרים, לחומר דידקטי כדאי לשים לב דווקא באתר השני של משרד החינוך, שהוא כמובן מכוון למטרות האלה. אוקיי, אז אנחנו ראינו לפי נושאים, ויש עוד כמה דברים שאתם מוזמנים אחרי זה להיכנס, אני רק רוצה לעבור יחד איתכם על הקמפוס הווירטואלי. הקמפוס הווירטואלי זה דבר מאוד מעניין, ומשהו שלא הזכרתי, אולי נראה את זה אפילו. החומרים הכתובים, לפי מה שאני מתרשמת, זה חומרים שלרוב לא נוצרו לאחרונה. על כל מאמר שאתם תיכנסו, אתם תראו מתי אתם צופים ומתי החומר עלה. אז יש הרבה מאוד חומר, לפי הבדיקה האקראית שלי, ב-2015-2016, אני לא בטוחה שמעלים כל הזמן חומרים חדשים, אבל לעומת זאת, ולכן הראיתי את זה עכשיו, כשאנחנו נכנסים לקמפוס הווירטואלי, אנחנו רואים שהאתר הזה חי מאוד. כל יום יש בערך 3 שיעורים, מדובר על שיעורי זום, כל אחד יכול להיכנס, הנה למשל היום אז יש, היה שיעור בוקר ויהיו 2 שיעורי ערב וככה כל יום, ואם פספסתם או שאתם רואים, רוצים לראות משהו שזה לא דווקא להיום, אפשר להיכנס לערוץ היוטיוב של הפרויקט, ויש פה טונות של חומרים, אוקיי? פה כן מדובר על שיעורים לרוב יותר ארוכים, אתם רואים שיעורים של שעה, לפי הקטגוריות השונות, מה שאמרתי לכם של הפרויקט של השירים שקשורים לפרקי התנ״ך, חומרים רבים מאוד מגוונים, מאוד מעניינים, מוזמנים להיכנס, להסתכל. אוקיי, עד כאן מבחינת 929 הרגיל, ועכשיו כדי לסיים אני רוצה להראות לכם את אתר של משרד החינוך, זה שיתוף של פרויקט 929 ומשרד החינוך, כמו שכבר הזכרתי, מדובר על התוכנית של לימוד תנ״ך במערכת הממלכתית, לא ממלכתית דתית, ומה שיש לנו פה זה קודם כל חלוקה לכיתות, וכשנכנסים לכל כיתה, אז אנחנו קודם כל רואים את היחידות לימוד, את התכנים שיש, לפי תוכנית משרד החינוך לאותה כיתה, וכשנכנסים, אז יש מגוון כלים. קודם כל, אנחנו נמצא את הפרק עצמו. אנחנו נראה פה חומרים נוספים, שהם בעצם יכולים להיות כלי עזר נפלא, בוודאי למורים, וגם באזורים מסוימים ישירות לתלמידים עצמם, שזה כולל גם חומרים דידקטיים וגם טקסטים נוספים, כמו מדרשים וסרטונים, באמת חומרים נוספים מאוד עשירים, שהם קשורים ומתכתבים באופן ישיר עם תוכנית הלימודים של משרד החינוך. וככה אפשר להיכנס ממש לכל כיתה וכיתה, ולעיין בחומר, להוריד חומר, וכו' וכו'. טוב חברים, אנחנו
הספקנו לעבור על ארבעה מאגרים שרצינו. אני מזכירה לכם שהדרכות קודמות בסדרה ניתן לצפות בהם באתר של הספרייה, ואם יהיו לכם שאלות נוספות, אתם תמיד מוזמנים ליצור איתנו קשר דרך מחלקת היעץ של הספרייה הלאומית.